כבד השכפ"ץ הזה, שוקל המון, ובמקום עם כל כך הרבה שלוחים נראה שזה ממש מיותר. כאן אני ממש מוגן, אני עם אחי, שלוחי הרבה מהעולם כולו. אלפי פעמים הספקתי להיכנס למרחב המוגן. לא, מאז שנולדתי ועד היום יצא לי לשמוע את אזעקת צבע אדום אלפי פעמים. מאז שאני ילד קטן הורגלתי להגן על עצמי תוך 12 שניות בריצה המגונית לממד, ואם אני רחוק אז פשוט למצוא מחסה, לשכב על הרצפה ולהגן על הראש באמצעות הידיים. אלפי פעמים הספקתי להיכנס למרחב המוגן, ועשרות פעמים לא הספקתי. אני רוצה לבקש מכם בקשה קטנה. עצמו עיניים ל-12 שניות, נבקש לסגור את האורות ונתחיל. שלוחי הרבה, אני מספר את זה בשביל לצמוח מזה, בשביל ללמוד מזה, בשביל להכר 12 שניות. העולם נוטה לחשוב על 12 שניות כעניין של פחד, של חרדה, של הפרדה בין חיים למוות. אבל שליח של הרבה יודע מה אפשר להפיק ב-12 שניות ואיך לנצל אותם עד תום. ב-12 שניות אפשר להעניק חיוך מאוזן לאוזן ליהודי. ב-12 שניות אפשר להחיות יהודי במילה טובה. ב-12 שניות אפשר להספיק לברך ברכה עם יהודי. ב-12 שניות אפשר פשוט לחבק יהודי. אפשר לגרום לו לאושר. אפשר להספיק לתמוך. אפשר לגרום לו להאמין. אפשר פשוט לתת לו חיים בחזרה. וכן, וכן, ב-12 שניות אפשר להספיק לרוץ עם תינוק בידיים הישר לממד ולהציל חיים. ואפשר לשכב על הרצפה ברחוב, להגן על הראש באמצעות הידיים, ולחשוב שהטיל לא ייפול על אף יהודי, להתפלל וגם לצייר את דמותו של הרבה, ופשוט לבקש שאומר לצרותינו די, ויצעד איתנו לבית המקדש השלישי והוא בראשנו. לכל שליח אתגר משלו ובמקום השליחות שלו, ואני מציע לכם שכמו שאני לא עוזב את מקום שליחותי למרות האתגרים, כך גם אתם יישארו במקום שליחותכם והמשיכו להעיר. אסור להתייאש, הרבה נותן לנו הכוח. גם אני נשאר בשדרות. בשמחה אדאג לכל יהודי, כי אני שליח של הרבה.